שלום לכם, בסרטון של היום נלמד איך להכין סבון לבנדר עם שיבולת שועל, שמתאים לכל סוגים של האור. סבון לבנדר מרגיע את האור, מגל על מדחים ועוזר בהרגעה של פריחה וגירויים, בעוד ששיבולת השועל מעניקה לחות, מרככת את האור ומסייעת בטיפול ביו"ש ואקנה. אני סווטה מסווטה טרו Soap, תצטרפו אליי להכנת סבון טבעי, מרענן ובריא שישדרג את שגרת הטיפוח שלכם בבית. קודם כל, אני ממיסה את חימאת שיעה במיקרוגל. למה רק חימאת שיעה? כי משמנים הקשים במתכון, שדרך אגב מצוין מתחת לסרטון בתא המידה, יש שמן קשה שהוא <laughs> קשה אחד בלבד, וזה חימאת שיעה. הנה עכשיו אני שוקלת את שמן קוקוס, שהוא חצי נוזלי, והוא נמס סופית מחום של חימאת שיעה. עכשיו אני מוסיפה את השמן זית ושמן שקדים ושמן קיק. אני מאוד אוהבת אותם בסבון. ואני מערבבת את הכל ומוסיפה את התוספות. חימר קאולין לבן ושבולת של אלקולואידית. המיוחד בשבול שו-אלקולואידית שהיא תכונה לרמה של פודרה ואי אפשר לטכון אותה כל כך דק באמצעים הביתיים. היא מאוד מרגיעה את האור והיא תיתן לנו לסבון את התכונות הבריאותיות. עכשיו אני שוקלת את הפאזה המימית של הסבון, זה חליטה של קמומיל וקלנדולה, בתוספת סוכר ומלח, כמו שצוין בתא המידה. ומוסיפה את הסודו כאוסטית. אני מוסיפה אותה בחלקים ומערבבת. האמת שאני מקפיאה את החליטה כי איפשהו בתוך הלב אני מאמינה שזה ימנע כן השפעה של טמפרטורה גבוהה על החליטה ומשהו ממנה יישמר בתוך הפאזה המימית. עכשיו אני מכינה את התערובת של שמנים היתרים לסבון. בכלל בשמנים היתרים ובכלל בפרפמריה יש חוקים של בנייה של ריחות. צריכים להיות טונים גבוהים, בינוניים, בנמוכים, שביניהם נוצרת סינרגיה וככה הריחות מורכבים יותר ונשמרים טוב יותר בסבונים. אני משתמשת בסבון הזה בשמנים היתרים לבנדר, גירניום ורוד. כטונים בינוניים וגבוהים, ופצ'ולי כארז ואילנג אילנג, כטונים נמוכים. אני מוסיפה, ותראו איזה צבע יפה יש לתערובת, והוא ממש כתום בגלל פצ'ולי, ויש לו ניחוח מעולה. אני הכנתי את התערובת הזאת ושם אותה בצד. ועכשיו הגיע הזמן להתחיל להכין בלילת הסבון. השמנים בטיפרטורה של 40 מעלות. סודקה אוסטית בטמפרטורה 45 מעלות, אני מערבבת אותם עם הבלנדר ומגיעה אה, לאמולסיה. אני עובדת עם בלנדר אה, לסירוגין, כי בלנדר לא עובד, הוא גם כלי של אה, ערבוב. <laughs> עכשיו אני מוסיפה צינקוקסיד להרגעה של האור, ועם הבלנדר לסירוגין עובד ולא עובד, מערבבת עד שאני לא רואה שם פלייקס, כן, גושים. אני בודקת שאני נכנסת לטרייס קל, ותוך כדי אני מוסיפה את השבולט שועל. שבולט שועל אורגנית אה, בכמות של שתי כפות לתבנית שאני מתכננת להכין, וגם אותה אני מערבבת עם הבלנדר שעובד, אה, לא עובד לסירוגין. אני לא רוצה לקדם את הטרייס מצד אחד, הנה אתם רואים, אני בודקת אם אני בטרייס קל. או בינוני, או בכלל באמולסיה. אני מוודה שאני בטרייס מאוד קל, ומוסיפה את השמנים האתרים. עכשיו, יש בהם את אילנג אילנג וגירניום. הם מזרזים טרייס, הם ממקור של פרחים, ובגלל זה צריך לעבוד מאוד בזהירות ובמהירות איתם. הם יכולים לגרום לסבון להתמצג בשניות. בגלל זה אני בקושי עובדת עם הבלנדר שעובד, <laughs> ולרוב מערבבת עם הבלנדר שלא עובד בכלל, ואני מוודאה שאני עוד, הנה, אני בטרייס, ואיך שאני מזהה שאני בטרייס, אני ישר מוזגת את הסבון לתבנית. הנה, אני מוודאה שוב פעם שאני בטרייס, שזה לא יהיה טרייס שקרי, ולא, הנה. ובודקת ולוקחת את התבנית, לינק לתבנית הזאת יהיה בתא עמידה ואני אוהבת לעבוד איתה ותראו איזה יופי. עכשיו תוך כדי מזיגה תראו איך הסבון מתמצג, גרניום ולנגלנג עושים את שלהם ומזרזים את הטרייס, אם הייתי מחכה עוד דקה אז כבר הייתי מוזגת את הסבון בטרייס בינוני ומסיימת את המזיגה בטרייס מתקדם, אז בשביל שהסבון כן תראו איך הוא, הוא כבר שומר על הצורה של הפיקים, אני מוצאה את הסבון והוא ממש כבר לא נשפך כזה. ומזגתי אותו בזמן. אני מנהרת קצת את התבנית בשביל שיצא אוויר ולא יהיה חורים בסבון, ובעזרת כפית אני עושה טקסטורה. תראו אחד הסימנים גם כן שסבון כבר מתקדם בטרייס, שהטופ של הסבון שומר על הטקסטורה כן, שאנחנו מייצרים עם הכפית. הגלים שאני עושה נשמרים ממש טוב. עכשיו יש לי כזה כלי עם כל מיני דברים לקישוט של סבון, ויש לי פה כאלה צרורים כאלה של לבנדר קצרים קטנים כאלה, אז אני מניחה אחד בכל חתיכה של סבון. אני עובדת עם סוג של פינצטה, כי אני חושבת שכך אפשר לדייק יותר עם המיקום של הצרור הזה. אני בוחרת אותם, ובכל חתיכה של סבון, מניחה באמצע. את הלבנדר äh, הזה. אני פחות אוהבת לעבוד עם לבנדר בתבזורת כי הוא נהיה חום וככה הוא נשמר טוב יותר. הנה יש לי פה עכשיו שבולט שועל גסה. אותה אני מפזרת על החלק העליון גם כן של סבון ובכלל עם שלי קודם צריך להניח על הטופ את החלקים הגדולים, את החתיכות הגדולות ואז לרדת בגודל של החתיכות כי אם קודם אנחנו נעשים משהו קטן הדברים הגדולים פשוט לא ידפקו לסבון כי כבר יהיו שם הדברים הקטנים יותר עכשיו אני uh, קצת טובלת, uh, כאילו, כאילו, מכניסה לתוך הסבון את השבולת שועל, שלא תעוף לי מהסבון, ואם יש לי איזה שבולת שועל שנפלה על לבנדר, אני מזיזה אותה. וכמובן גליטרס, uh, כן, איך אפשר בלי גליטרים, ביודגרדיבל, להוסיף קצת uh, נצנוץ, תראו איזה סבון uh, יפה יצא, uh, ואני... Uh, אוהבת את הריח שלו, תוך כדי ההכנה אני מאוד נהנית ממנו ואני אכניס אותו לתנור מחומם ל-70 מעלות ואני אעשה לו CPOP, מה שנקרא. אני רוצה להדגיל, להדגים לכם גם למה. הנה תראו זה סבון באותה תבנית שהכנתי ואתם רואים מין עיגול כהה כזה באמצע זה עיגול של ג'ל חלקי זה קורה כשסבון אה, מתחמם מבפנים והם מתקרר מבחוץ כי הסגנים עכשיו עובדים והם מקררים את הסבונים ואז סבון עובר אה, שלב ג'ל בצורה לא אחידה למנוע כזה דבר יכול לעזור חימום מבוקר מבחוץ של הסבון. הנה אתם רואים את העיגולים האלה, הם לא משפיעים על טיב של הסבון, זה השפעה רק על הנראות שלו. אז הכנסה של סבון לתנור מחומם כבוי מונעת את התופעה הזאת, כי הסבון מתחמם בצורה אחידה לכל אורכו. אוקיי, עברו 26 שעות ואני מחלצת את הסבון מהתבנית. מאוד נוח החילוץ מתבנית הזאת, אני מאוד אוהבת. הנה אתם רואים, אני מרחיקה את הסיליקון מהבאץ' ובקלות הסבון יוצא משם. אני לוקחת סכין וחותכת את השוונצים הבולטים בצדדים של הסבון, כן, שהם נמרחו לי על התבנית. ועכשיו אני ממקמת uh, ו... חותכת את הסבון, תראו איזה מהמם הוא יצא, הוא כל כך אצלי, הצבע העובד שלו כל כך יפה, תראו את החלק העליון עם השבולט שועל בפנים, הוא פשוט מדהים. אני חייבת להגיד שיש אומנות בסבונאות, היא לא רק בעיצובים משוגעים, כמו שראיתם אצלי בסרטונים האחרונים, אלא גם בחומרי הגלם, בתוספות ובריח של הסבון. אז עכשיו בואו נחתים אותו, כי זה גם חלק מאומנות, ההחתמה היפה. הנה חותמת זהב עושר. הזהב משתלב עם השבולט שועל ומוסיף בטירוף לעיצוב של הסבון. תראו את האהבה עם הלב המנצנץ הזה, זה פשוט מדהים. הנה החותמת הענקית, simple is beautiful. היא מאוד טריקית, צריך לפזר את הלחץ על כולה באופן אחיד. אומייגאד, oh זה פשוט eh, מושלם, חבר'ה, זה יפה ועדין ואצילי ומקסים. זה אחד הסבונים האהובים עליי והלקוחות שלי. ואם אתם רוצים ללמוד להכין סבונים, מוזמנים לסדנאות, כמובן. Okay. הנה תמונות של הסבונים הנפלאים האלה. הנה עם החותמת, החלק העליון שהוא הצגה בפני עצמה. אם אתם רוצים עוד סרטונים ורעיונות אז אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על פעמון. אז ביי בינתיים ותודה על הצפייה.